מרתק. דוקטור אפנן מסארווה צור היא סוציולוגית במכללת דוד ילין ומכללת אל קאסמי, מחברת התזה שלי לפני 10 שנים כמעט, היה ממש קשה להגיע שם גם מבחינת תחבורה ציבורית. כן. אז איזה אופי חברתי יש לכפר הזה? מה שמעניין שהחיי הנשים בכפר הזה הן מאוד מעניינים, הכפר הזה מאוד סגור. אנשים רוב הזמן היו בבתים. רוב הנחקרות שלי גם בתזה וגם בדוקטורט הן לא סיימו תאוג'יהי, שזה הבגרות הישראלית, כי אין בית ספר תיכון בכפר. הן היו נאלצות להמשיך את לימודיהן בעיר העתיקה, ולא היה להן רשות לצאת מהבית ולהמשיך את לימודיהן. אז רובן התחתנו... מה זה, הפטריארכים לא נפה? כן, כן, לא היה מקובל שנשים יצאו בתחבורה ציבורית, ילכו לכפר אחר וימשיכו את לימודיהן. אז כמעט כולן לא המשיכו את לימודיהן, בדודות שסיימו תאוג'יהי. מדובר בנשים שמתחתנות בגיל מאוד מאוד צעיר. היו לי נחקרות שהתחתנו בגיל 15 ו-14, ומדובר במשפחות מרובות ילדים. הממוצע היה 4 ילדים, יש כאלה שהיה להן 5 ו-6 ילדים. שבעצם הנשים האלה כמעט ולא יצאו מהבית, עד שבשנת 2003, במסגרת אחד התוכניות של העירייה, התחילה תוכנית האתגר, שהיא תוכנית של האוניברסיטה העברית, שבעצם היא תוכנית שמפתה על חוסר קיום מסגרות לגיל הרך. כל שכונה שלא היה בה גנים, עשו תוכנית לאם ולילד, שבמסגרתה הילדים למדו כאילו במסגרת מקבילה לגן, ואימהות למדו איך לגדל ילדים. ואני חקרתי את התוכנית הזאת בתזה, ולאט לאט גיליתי שיותר ויותר תוכניות נכנסו לכפר. חלק בזה שזה כפר שאין לו גבולות לאומיים ופוליטיים, כל אחד יכול להיכנס ולהתערב, התושבים של הכפר מגדירים את עצמם כפלסטינים ורואים את עצמם יותר שייכים לרשות, ומבחינה מוניציפלית הם שייכים לירושלים. אני צריך קצת לצמצם את מסגרת השיחה. בסופו של דבר, הודות נאמר לשייחה של הכפר, הנשים האלה מוצאות מקומם במסגד ולומדות שם לא מקצועות מועילים או שמרחיבים את האופקים, אלא איסלאם. נכון. לומדים פה, וזה נכון. די דומה למה שקורה בחוגים מסוימים בציבור הדתי-לאומי אצל נשים שאומרות, נכון. גם אנחנו רוצים ללמוד גמרא. אז גם איסלאם. נכון, זאת גם, זה חלק ממגמה שהיא הולכת ומתבטחת גם במזרח התיכון ובקרב אוכלוסיות מוסלמיות גם באירופה ובארצות הברית, שבעצם נשים דתיות ושמגדות את עצמן כשוחד ומטיפות, מנהלות שיעורי דת במסגרת המסגדים, והן דורשות את זכותן ללמוד, ללמד ולפרש. מה היופי שבספר הזה, אני קראתי אותו בריצה, אז ככה, אני לא מכיר את כל הפרטים, שהן מנצלות, יש פה איזה תכסיס נפלא של נשים מרמומיות, אולי לא בכוונה. הן הופכות את הלימודים השמרניים האלה, את לימודי הדת, לסוג של מרי נגד המשטר הפטריארכלי. זאת אומרת, הן מפרשות את הטקסטים השמרניים באופן שישרת את הצרכים הפסיכולוגיים האמיתיים שלהם. תני לי דוגמה אחת, למשל, איזה פסיקה, איזה פתווה, אני יודע מה, שנשים לוקחות אותה ומשחקות איתה הפוך.